וכבר אנחנו מצאו את החכה או משהו, זהו. חוץ מחכות יש רשתות, אז יש את הרשת שבקה. כן, זה זאת שקורא רציתה. נכון, זאת אני אגזור, אותה אני זורק. כן, אני נצא לזרוק, פעם זה נפתח יותר או פחות. ורשתות עמידה, אתה מכיר? אמרת, העניין של דייה, אגב, של שלום כבעלול. שלום כבעלול זה אבא שלך? אוקיי, אז אני יכול לעשות את זה בקיצור. אז יש לנו את זה, רשתות. אתה הגעת את גולדה? אז גולדה עשה לנו את הרשתות. הוא דבר להן, הראש שלקח רשת ועשה אותה. למשל פה, אתה רואה את זה. זה גם שם, אוקיי? כן, אפילו את האבנים. אבנים. והוא אמר, עשיתי לכם במיוחד את האבנים ככה חופשיות, עניינים. עכשיו, לקראת שנת 2000, באו כמה... לשתות טלוויזיה לצלם תמונות של ישו פה לקראת שנת 2000. אז ביקשו אותי להתלבש כמו פעם ולזרוק את הרשת. אז פעמיים זרקתי וכבר לא יכולתי יותר, כי האבן הזאת כבדה מדי והיא נכנסה כאן. זה לא נכון. מה שכן נכון זה ההוא. אוקיי? וזה אפשר עוד. האם אני יכול לזרוק את זה שוב ושוב. למשל פה אני רואה איזה כבר הסתבך לפני משהו. יש לה איזה סיבור או משהו. זהו. לי יש בבית רשת של אבא, קנה דומה לזאת. הבעיה שלה שההופעות שלה הן קטנות מהחורים של הרשת, ובדיוק מה שאתה מספר פה. כן, זה שיש. אבל זה אמיתי, זה הכי טוב. זה משפחת הכי טוב. אז רשתות למיניהם, עם קצת כתוביות. הנה זה, לא יודע. למה זה?